שלום לכם, חוק מיסוי הדירה השלישית ממתין עדיין להכרעת בגץ. ובינתיים, לפי סקירה של הכלכלן הראשי במשרד האוצר, ענף הנדלן מאופיין בחודשים האחרונים בהתקררות. הכלכלן הראשי במשרד האוצר, יואל נווה, יהיה כאן בראיון לחשבון פתוח. וגם סגנית יושב ראש הכנסת, חברת הכנסת נורית קורן, על הצעת חוק חדשה שהגישה בעניין ההוצאה לפועל. שלום ליואל נווה, הכלכלן הראשי במשרד האוצר. ערב טוב. מה קורה עם מיסוי הדירה השלישית מבחינת ההשפעה שלו על השוק, לא מבחינת ההמתנה לבגץ? אני חושב שנכון להסתכל על השוק בריאה קצת יותר רחבה ויותר ארוכה מבחינת התהליכים בו, ובסקירות שאנחנו מפרסמים, כבר ברבעון הראשון של שנת 2016 ראינו שיש שינוי מגמה, ושינוי המגמה הזה מאפיין אותנו בכל שנת 2016, אבל הוא כמובן מאיץ בחודשים האחרונים, ואפשר להעריך שחוק מיסוי דירה שלישית משפיע גם הוא, סך הכל על ציפיות של המשקיעים בשוק ושל הפעילים בשוק. בוא תסביר לנו למה אתה מתכוון שינוי מגמה. אנחנו מסתכלים על סך הכל או מנטרים את כמות העסקאות בשוק. אנחנו רואים גם ירידה בכמות העסקאות, אבל הדברים היותר מעניינים הם בעצם מה חושבים הפעילים בשוק, אלה שלא קונים דירה רק בגלל שהם רוצים לגור בה, אלא שקונים אותה להשקעה. והאנשים האלה שבמשך השנים, בשנים האחרונות, עם עליית המחירים, קנו בכל חודש מאות דירות יותר ממה שמכרו, אותו קהל של מה שאנחנו מוכנים משקיעים, שינו את התנהגותם ברמה הכוללת או הממוצעת, החל מתחילת שנת 2016. ומתחילת שנת 2016 אנחנו רואים שמשקיעים מוכרים יותר דירות מאשר הם קונים. המגמה הזאת הועצה לקראת סוף שנת 2016, ומלווה אותנו גם בתחילת שנת 2017. להערכתנו, הדבר הזה מצביע על כך שהציפיות של המשקיעים להמשך עליית המחירים בשוק השתנו, והם הרבה יותר מתונות. השאלה, יואל נווה, האם אתם ערים לכך שאולי משקיעים קונים דירות ורושמים את זה על שם הילדים שלהם בני 18 ומעלה? אני חושב שהתופעה הזאת במידה מסוימת קיימת. היא קיימת ככל שהפערים בין מיסוי ובעיקר מס רכישה על דירה ראשונה לבין דירה נוספת משקיעים הם גבוהים, והם כידוע לך עלו במהלך שנת 2015, אבל אנחנו מדברים עכשיו על התופעה הרחבה. והתופעה הרחבה היא תופעה באמת של משקיעים שמוכרים דירות. והם לא מוכרים את הדירות של הילדים שלהם בהכרח, אבל הם מוכרים את הדירות שבבעלותם. וזה הדבר היותר מעניין. נכון להסתכל גם על רכישת משקיעים, אבל להסתכל גם על המחירה. והמחירה הזאת היא מאוד מועצת. וצריך להבין שיש פה כמה מגמות ויש פה כמה תמריצים. משנת 2012 יש לשלם מס שבח על מחירת דירה שאינה דירתך היחידה. שיעור המס הזה מדי שנה עולה. הוא מתכנס לאותו שיעור סטטוטורי של 25%. יש פה איזושהי נוסחת לינאריות שגורמת לכך שבכל שנה שאתה ממתין עם מחירת הדירה, שיעור המס האפקטיבי שתשלם יהיה יותר גבוה. ולכן אם אתה מעריך שמחירי הדירות מפוזיציה של משקיע לא יעלו בקצב שראינו אותו בעבר, או אפילו יעצרו, או אפילו ירדו, נכון למכור את הדירה עכשיו ולא לחכות שנה נוספת כששיעור המס שתשלם יהיה יותר גבוה. הדברים האלה, ואולי גם חוק מס דירה שלישית, כל הדברים האלה מתלבשים על שורה של צעדים שנעשו בצד ההיצע, וכל הדברים האלה להערכתנו משנים את הציפיות של הפעילים בשוק לשינוי המחירים, ומשפיעים גם על תמונת העסקאות. השאלה, יואל נווה, אתה אומר שמשקיעים מוכרים דירות, ואנחנו עדיין לא רואים שהמחירים ממש יורדים, במיוחד במרכז הארץ, אני לא מדבר על הפריפריה. אני חושב שבסוף בנדלן צריך באמת להסתכל על השווקים השונים, וזה שיש לנו מדד מחירים אחיד הוא בעייתי במידה מסוימת, כי גם נושא ההיצע הם שונים ממקום למקום, ואין ספק שבמרכז תל אביב, כשההיצע הוא מאוד מוגבל ואולי הביקוש הוא גבוה, אז נראה השפעה על המחירים בשלב יותר מאוחר, או שנראה אותה בהיקף יותר קטן. אבל אני חושב שבתהליך הכולל או בהסתכלות הכוללת, א', אנחנו רואים גם מנתוני הלמ"ס התמתנות בקצב עליית המחירים ואפילו איזשהו מישור. אנחנו לא מתנבאים על נושא המחירים, אנחנו לא חוזים את המחירים, אנחנו מסתכלים בעיקר על תמונת העסקאות. תמונת העסקאות, התמונה שעולה מהפעילות בשוק בכל מה שקשור לעסקאות, מלמדת שהציפיות הן במקום אחר. אנחנו מעריכים במידה כזאת או אחרת שזה עשוי לבוא לידי ביטוי גם בתחום המחירים, בעתיד הלא רחוק. השאלה, יואל נווה, קשה להקדים את המאוחר, אבל כמי שכלכלן הראשי במשרד האוצר, ואתה רואה את נתוני הביצוע, את ההוצאות,
מול ההכנסות. אם חוק מיסוי הדירה השלישית יבוטל, יהיה חור בתקציב, חסר של 900 מיליון שקל בכל אחת מהשנים, 2017-2018. השאלה אם אתם נערכים לכך או שמחכים עד להחלטת בגץ? אנחנו נראה מה יקרה עם החוק בסופו של דבר, קשה להעריך את זה כרגע עד הסוף. בכל מקרה, ידוע לך שעשינו תחזית מחודשת להכנסות המדינה ממיסים עם תום הרבעון הראשון. על סמך התחזית הזאת גם החליט שר האוצר על הפחתות מיסים מסוגים שונים, והחוק שעבר בכנסת רק לאחרונה על הגדלת נקודות הזיכוי הוא תוצאה של כך. אנחנו רואים שבמידה מסוימת יש הכנסות שהן מעל למה שחזינו, לא בהיקף משמעותי. אנחנו גם יודעים להסביר חלק מהעודף הזה בהכנסות... רכב, הכנסות מרכב, מנדלן, מעסקת מובילאי? לא, אנחנו לא מדברים כרגע על עסקת מובילאי. הייתה עסקה משמעותית אחרת שתרמה להכנסות בתחילת השנה. אנחנו יודעים להסביר בגדול את השינוי אל מול התחזית. יש לנו נתוני שכר שהם קצת יותר גבוהים מה שחזינו, גם הצריכה הפרטית היא קצת יותר גבוהה. הרכב דווקא ממתן את ההכנסות בתחילת השנה. הייתה הסתה מאוד גדולה של רכישת רכבים ושחרורה מהמכס בגלל שינוי המיסוי הירוק בסוף שנת 2016. זה השפיע גם על תמונת הגבייה ממיסים ב-2016 וגם בתחילת 2017. עשינו איזושהי תחזית שהיא תחזית מחודשת. על סמך התחזית הזאת, שר האוצר ראה לנכון להוריד מיסים. אני חושב שאנחנו נדע להתמודד גם עם החוסר הזה. אנחנו מקווים כמובן שהחוק לא יבוטל. הזכרת את חוק להעלאת נקודות הזיכוי שהתקבל בקריאה שנייה ושלישית בשבוע שעבר. בעצם מי שיהנה מכך, בעיקר מעמד הביניים ופחות החלשים בחברה, שאולי לא מגיעים לסף המס בכלל. זה נכון, כאשר אתה נותן נקודות זיכוי במס הכנסה, רק מי שמשלם מס נהנה מנקודות הזיכוי. אבל יחד עם זה, אם אתה זוכר, התוכנית הכוללת של שר האוצר פותרת גם חלק מהבעיה הזאת למי שלא משלם מיסים, והגדלת התשלומים במס הכנסה שלילי אמורה לפתור או להקל על אותם אנשים שלא רק שהם לא משלמים היום מיסים, אלא גם מקבלים מענק הכנסה מהמדינה. ולפי הסקירה שפרסמתי באחרונה, 28% מכלל ההכנסות הכספיות ברוטו של בישראל בשנת 2014 הגיעו לכיסם של 10% מהאזרחים, כלומר לעשירון העליון, כאשר 50% מאזרחי ישראל משתייכים לחמשת העשירונים התחתונים, והם הסתפקו ב-23% מסך ההכנסה הכספית ברוטו. מה זה אומר על מערכת המס? לא, קודם כל אנחנו מדברים על מערכת, על ההכנסות לפני מיסים והעברות, ואין ספק שאי השוויון ברוטו, מה שנקרא לפני התערבות הממשלה, בישראל הוא יחסית גבוה בהשוואה למדינות אחרות. מה שמעניין אגב בהקשר הזה, שכשאתה מסתכל על מדינות מערב אירופה או המדינות המפותחות, אתה רואה שאי השוויון ברוטו, זה שלפני המיסים ולפני תשלומי העברה של הממשלה, בכל המדינות האלה הולך ועולה. דווקא בישראל, אי השוויון הזה בשנים האחרונות הוא יורד. הוא יורד מסיבה מאוד ברורה, כתוצאה ממדיניות ושינויי מדיניות שנעשו בתחילת שנות ה-2000 וגם לפני זה, ראינו הצטרפות מאוד משמעותית של אנשים לשוק העבודה, אוכלוסיות שלא עבדו בעבר. הדבר הזה מייצר יותר הכנסה כלכלית דווקא לעשירונים הנמוכים, אלה שמצטרפים עכשיו למעגל העבודה, והאפקט הזה הוא משמעותי. לגבי שיעור החלוקה מחדש של מערכת המס בישראל, על זה גם כן התמקדנו, מערכת המס בישראל, בהשוואה לדוגמה למדינות מערב אירופה, מחלקת פחות מחדש את ההכנסות. והיא פחות פרוגרסיבית, כי גם מערכת המס בישראל, בעוד שמס הכנסה אגב הוא מאוד מאוד פרוגרסיבי, כי רף או סף המס שלנו היא גבוה ושיעורי המס עולים בחדות, הרי שהעובדה שבישראל בסיס המס שלנו הוא בחלק משמעותי ממנו, הוא מבוסס על מיסים עקיפים, המערכת בכללותה היא פחות פרוגרסיבית. יחד עם זה, אם אנחנו מסתכלים שוב על התמונה בעולם שבה אי השוויון ברוטו הולך ועולה, ואי השוויון לאחר העברות ולאחר תשלומי העברה ומיסים נשאר קבוע, הפער פה הולך וגדל, ונשאל את השאלה גם באותן מדינות, האם הדבר הזה בעצם יכול להחזיק לאורך זמן, כשהמדינה נדרשת כל הזמן להתערב יותר ויותר על מנת לשמור על אי השוויון נטו. אנחנו מעריכים אגב שבישראל אי השוויון נטו שעלה בשנים שעברו, כרגע נשאר קבוע בשנים האחרונות, ואפילו אולי מגלם מגמה מסוימת של ירידה, וזה נובע מכך שההשפעה של ההצטרפות למעגל העבודה, והעובדה אגב שהשכר גם בעשירונים הנמוכים, בגלל המציאות בשוק העבודה, וצעדים נוספים כמו העלאת שכר מינימום, עולה בצורה יחסית מהירה, גורם לכך
שהצמיחה שאנחנו רואים לפחות בעשר השנים האחרונות מגיעה בצורה די משמעותית גם לעשירונים. אבל כשאתה מנתח את מערכת המס ואתה כולל לא רק את המיסים הישירים אלא את המע"מ, את מס קנייה, את מס החברות, בלו, מס על סיגריות, רכב, ארנונה למגורים, אנחנו רואים שמערכת המס בישראל לא נלחמת כל כך באי השוויון. מערכת המס בישראל בהשוואה למערכות אחרות היא פחות פרוגרסיבית. שוב, היא נובעת מהעובדה מעובדה אחת מרכזית, שהמיסים שלנו, או חלקם של המיסים אצלנו על תצרוכת, הוא יותר גבוה מאשר במדינות אחרות. ומפני שאנשים עם הכנסה יותר נמוכה צורכים בחלק היחסי מתוך הכנסתם יותר, אז הם משלמים באופן יחסי יותר מיסים. צריך לזכור אבל שהדבר הזה לא נעשה אגב בצורה שרירותית, הוא נעשה מתוך מחשבה. הפחתת המיסוי על עבודה שנעשתה בתחילת שנות ה-2000 הייתה משולבת מאוד משמעותיים להצטרפות לשוק העבודה. חלק גדול מההפחתה במיסוי על עבודה בא גם על השכבות החלשות בהעלאת רף המס, והדבר הזה מייצר פתרון יותר נכון לאי השוויון הכלכלי, מקטין את אי השוויון הכלכלי. לגבי אי שוויון נטו, גם הוא מושפע היום מהעובדה שאנשים עובדים יותר וגם מרוויחים יותר. השאלה אם אין טעם להוריד את נטל המס העקיף, למרות שאנחנו יודעים שכשמורידים את אחוז המע"מ, את שיעור המע"מ, לא הפחתה לא מגיעה לכיסו של הציבור בסופו של דבר. מיסים עקיפים, לפי התיאוריה הכלכלית, כאשר אתה מוריד אותם או מעלה אותם, הדבר מתחלק בעצם בין הצרכן ליצרן, וזה ברור, אבל עובדה היא שהפחתנו. שר האוצר הנוכחי הפחית את שיעור המע"מ באחוז אחד. הנתונים, כמו שפורסמו בסקירה, באמת מתייחסים לתקופה שלפני זה, ובהיבט הזה הוא פעל גם כן להפחתת נטל המס העקיף. אני חושב שהמהלך שנעשה עכשיו בתוכנית המשולבת, שמטפלת בעצם בזוגות צעירים עם ילדים שעובדים, היא תוכנית מאוד נכונה, היא מתמודדת הרבה מאוד עם נושא של עוני גם בקרב משפחות עם שני מפרנסים, בעיקר בהקשר של מס הכנסה שלילי והגדלתו, והמענה שניתן פה הוא מענה נכון. כשאנחנו הזכרת בעצם חלקים בתוכנית של שר האוצר נטו משפחה, התוכנית הזו לפחות העלאת נקודות הזיכוי והשוואתן בין גברים לנשים, בעצם מתייחסת לשנים 2017-2018. ב-2019 היא לא מתוקצבת. ומה יקרה ב-2019? כאשר לפי הנומרטור כבר יש חסר של 7 מיליארד שקלים בתקציב 2019, עוד לפני שראינו התחייבויות נוספות שעלולות אולי לפרוץ. היכולת שלנו כרגע לתקצב את זה מעבר ל-2018 מוגבלת. יש מקורות בתוך תקציב 2018 שישלמו את העניין הזה מתוך אותה רזרבה שהשתמרה, בהינתן באמת שאותה רזרבה לא נצטרך, ולפי התמונה הנוכחית לא נצטרך לעשות בשימוש כדי לעמוד ביעדי הגירעון ב-2018, ניתן יהיה להשתמש בה. לגבי 2019 הנושא יגיע לדיון תקציבי והממשלה תחליט. וכבר יש לנו בור תקציבי של 7 מיליארד שקל שצריך לקצץ. אבל הממשלה מחליטה בכל מהלך תקציבי על סדרי עדיפויות שלה, ותצטרך להחליט בהתאם לסדרי עדיפויות שלה מה לתקצב יותר ומה לתקצב פחות. בסופו של דבר תקציב 2019 יותר גבוה מתקציב 2018. אנחנו יודעים את זה, התקציבים תמיד גדלים. זה נכון שכרגע על הנייר נמצאות התחייבויות בהיקפים משמעותיים. גם את הנומרטור, אגב, נציג מחדש, ואנחנו אומרים להציג אותו בגרסה המעודכנת שלו בתחילת חודש יוני על פי החוק, וזה מהותו של הדיון התקציבי. בתחילת יוני תציגו את הנומרטור מחדש, כלומר את הנתונים העדכניים של הכנסות מול הוצאות? כן, על פי החוק אנחנו אומרים להציג עדכון לתחזיות ולנתוני ההוצאה של הנומרטור. יש לכם כבר נתונים ראשוניים? אנחנו עוד שבועיים כבר תחילת יוני. אנחנו נמתין והדבר הזה יעשה במועדים שקבועים בחוק על פי כל הכללים. אבל קצבאות הנכים שעכשיו רוצים לעלות, ושר האוצר משה כחלון הודיע שהוא כבר יוסיף כ-4 מיליארד שקל בשנה להעלאת קצבאות הנכים, את זה תתקצבו במסגרת העודפים שיש לכם או איך? הדיונים התקציביים בנקודות ההחלטה שבהם יצטרכו לקבל את ההחלטות האלה, יעשו על פי סדר עדיפויות של הממשלה. לממשלה יש יכולות לקבל החלטות תקציביות גם במהלך שנת תקציב ולא רק במועדי התקציב, ובלבד שהיא תסמן את המקור התקציבי שמממן את התוספות התקציביות שהיא אמורה לתת, והדבר הזה יידון בממשלה. אני מעריך שכשיגיע הנושא הזה לדיון בממשלה, יימצאו גם המקורות התקציביים ונראה בדיוק
מה האיזון ומה עם סדרי עדיפויות שהממשלה תקבע. אבל לסיום, יואל נווה, תוכל לספר לנו מה הערכה שלך לגבי קצב הצמיחה הצפוי השנה? אנחנו 2017 באמצע השנה. אנחנו מעריכים שהקצב יהיה קרוב לפוטנציאל, מעט מעל 3% צמיחה. אני חושב שסך הכל המשק צומח בקצב נכון ובריא, פחות או יותר ברמת הפוטנציאל שלו. אני לא חושב שנראה שוב נתונים כמו שהיו ב-2016, שבהם הצמיחה הייתה מואצת עוד יותר. ולגבי שיעור האבטלה? שיעור האבטלה, לפחות לפי הנתונים של הרבעון הראשון, הוא נמוך, והוא ירד יחסית לנתונים המוצעים של 2016, הוא ירד במקצת גם בשנת 2017, וסך הכל צריך להגיד שמצבו של המשק הישראלי, כמו שמתבטא גם בנתוני הצמיחה, גם בנתוני החשבון השוטף, במזן בחשבון השוטף, וגם בנתוני האבטלה, הם טובים מאוד. יואל נווה, הכלכלן הראשי במשרד האוצר, תודה רבה לך. תודה רבה.